טוב, אנחנו מונים היום 1955 שנה לחורבן בית המקדש. טוב, לפי מה שידוע, נבוכדנצר החריב את בית ראשון, טיטוס החריב את בית שני. ככה זה לפחות מה שכתוב, מה שאנחנו יודעים, אבל צריך להבין שלמעשה הם כבר באו ומה שהם עשו, הם נתנו את המכה האחרונה בפטיש. זאת אומרת, הם לא עשו כמעט שום דבר במו ידיהם. הם כביכול שיחקו בנדמה לי, הם כביכול, כמו שיש אדם, יש לו איזה מגדל של פאזל או הרכבה, והוא נותן לו איזה מכה והוא מתפורר, אז כביכול זה מה שהם עשו. הם הרסו את בית המקדש כביכול בצורה פיזית, אבל בית המקדש היה כביכול כבר הרוס. היה הרוס כי לא שרתה בו השכינה. ברגע שלא שרתה בו השכינה, אז ניתן לשונאים רשות להחריב אותו. אבל מצד המעשים שהם עשו, כביכול הם כמעט לא עשו כלום. אז נכון שהחורבן נקרא על שמם, כי הם באו בפועל והעיזו פנים והתגאו ויחסו לעצמם את כל היקר והגדולה, אבל ולכן, כן, על המעשה, על המחשבה, אז הם גלגלים חובה לידי חייו, ולכן הם קיבלו עונשים קשים מנסו. אבל אם אנחנו, כן, היינו שומרים על השכינה של בית המקדש שלא תצא ממנו, אז גם אם היה מגיע נבוכדנצר עם צבא כפול, וגם אם היה מגיע טיטוס עם צבא כפול, אף אחד לא היה יכול לעשות שום דבר לבית המקדש. אנחנו דיברנו פה לאחרונה על שלמה המלך, על הכיסא שלו, על בית המקדש, תיארנו ככה קצת איך בית המקדש היה בנוי, את הכיסא, כמה דברים נפלאים היו בכיסא הזה, כמה אנשים רצו את הכיסא הזה, מי ישב, מי לא ישב, הבאנו פה כל מיני שיטות. אבל יש חידה מעניין מאוד במדבר קדמות. הוא מביא שם מדרש אחד כתב יד. שאומר שירמיהו ונבוכדנצר היו ידידים מגיל צעיר, עוד לפני שנבוכדנצר בכלל הגיע לארץ ישראל. אני לא יודע בדיוק איפה הם פגשו אחד השני, אבל ככה הוא מביא מדרש אחד כתב יד שאומר שהם היו ידידים. ומספר המדרש שיום אחד נבוכדנצר אומר לירמיהו, יגיע היום ואני אחריב את בית המקדש, אשרוף את ירושלים, ואני ארוג את היהודים ויגלה אותם לבבל. טוב, שומע את זה ירמיהו. המדרש אומר שלירמיהו כבר היה את הכוח של הנבואה. הוא ראה ברוח הקודש שכל מה שנבוכדנצר אומר, הכל אמת ויציב, לא ייפול דבר אחד מדבריו ארצה. השעה משחקת לו. אמר לו ירמיהו, מה אתה מביא לי? אמר לו, כלום. אמר לו, כלום? איזה מין חבר אתה? את כל מה שיש לנו אנחנו תמיד חולקים ביחד. אנחנו תמיד בשותף. פתאום כשאתה מגיע לכזה דבר רציני, אתה לא מוכן לתת לי אפילו חתיכה קטנה לכל הארוחה הגדולה הזאת שאתה הולך לאכול. חשב נבוכדנצר ואמר לו, אתה יודע מה? באותו יום שזה יקרה, כל מי שאתה רוצה לקחת תחת חסותך עד חצות היום, שלך. לא נוגע בו. לא נוגע בו. טוב. ירמיה שמר את הדברים בליבו וחיכה בחרדה ליום הנורא. מהיום הזה הוא הזהיר עליו הרבה, אמר הרבה לבני ישראל, תדעו, מה שהיה בשילו יהיה גם בבית המקדש, מה שקרה לעשרת השבטים יקרה גם ליהודה ובנימין. אל תחשבו שהעולם הפקר, אל תגידו, לנו זה לא יקרה, אל תגידו, יש לנו בית המקדש, יש לנו קורבנות, כהנים, לוויים, אנחנו מסודרים. לא, זה לא יעזור לכם. כי הקדוש ברוך הוא נתן לכם את בית המקדש כדי שתהיו קרובים אליו.
לא כדי שתעשו את כל התועבות ואחר כך תבואו ותקריבו קורבנות ותגידו, הנה, יש לנו תעודת ביטוח. אם אתם שמים את כל יהבכם על תעודת הביטוח הזאת שנקראת בית המקדש, אז אתם יכולים לקח אותו. כמו שהוא בנה אותו, הוא גם החריב אותו. אבל הם לא שמעו ולא הקשיבו והמשיכו כרגיל, עד שקרה מה שקרה. אומר המדרש, ביום שנחרב בית המקדש אמר הקדוש ברוך הוא לירמיהו, לך לענתות ותקנה את השדה מאת חנמאל דודך. זה מוזכר בהפטרה של פרשת בהר. פרשת בהר מדברת על קניין, מכירה, ובהפטרה מדובר על העניין הזה שהקדוש ברוך הוא אמר לירמיה, לך תקנה את השדה מחנמאל. ואז הוא אומר, ויכתוב בספר, ויכתום, והידידים וכו'. והוא מתנבא שם שעוד יקנו בתים ושדות בירושלים. כל זה היה לפני החורבן. וכשחזר ירמיה, ראה שבית המקדש נחרב, הוא חיכה לירמיה עד שהוא יצא, וכשהוא יצא, אז נבוכדנצר החריב את בית המקדש. החריב בית המקדש, ואז ירמיהו צעק ובכה ואמר, פיתיתני השם ויפת. פיתית אותי לצאת מירושלים, עבדת עליי כדי שאני אוכל, כשאני אצא מירושלים, אתה תוכל להחריב את בית המקדש. יש פה ידע שכל עוד שירמיהו נמצא בירושלים, אז הזכות שלו תגן על ירושלים. תראו מה זה, שעם כל הלוחמים שהיו בירושלים, עם כל המגינים והכל, הכל טוב ויפה, אבל בסופו של דבר, מי שהגן על ירושלים, שנבוכדנצר לא יחריב את בית המקדש, זה היה רק ירמיהו. וכל עוד שהוא היה בירושלים, אז בא נבוכדנצר עם הצבא שלו, עם הכל, ולא יכול לעשות כלום. ברגע שיצא, זהו. נגמרה הזכות, נפתח השער, ונבוכדנצר יכל להיכנס ולהחריב את בית המקדש. טוב, אז ירמיהו בוכה ואומר, שוכרו פיתיתני השם ויפת. עכשיו, ירמיהו, נבוכדנצר, אומר לנבוזרדן, אתה תראה את ירמיהו, ושמור עליו אישית לוחצת, שלא תיפול שערה משערות ראשו, שלא יקרה לו שום דבר. אם יקרה לו משהו הכי קטן, נפשך תחת נפשו. אז בפסוק כתוב שירמיהו היה אסור באזיקים. מה זה היה אסור באזיקים? הוא ראה שם בחורי ישראל שלולים משלשלאות של ברזל, הכניס את הצוואר שלו בתוך השלשלאות האלה. בא אליו נבוזרדן, אומר לו, צא מפה. אתה לא שייך פה לכל הסיפור הזה. אומר לו, מה, אני, זה העם שלי, אני התנבטתי עליהם, אני רוצה להשתתף בהצער שלהם. אמר לו, אני, יש לי פקודה אישית מנבוכדנצר, ממוענת אליך ישירות. זה לא שהוא נתן לי אותה ככה בראשי תיבות או בערך. הוא אמר לי בדיוק, את ירמיהו, אתה שומע עליו מכל משמר שלא יקרה לו שום דבר. מה יעשה? טוב, לא יכול לעשות הרבה, זה מלך. והמדרש אומר שהוא רצה ללכת איתם, אבל כשהוא אמר לו, אם אתה הולך איתם, אז מי יהיה בירושלים? אתה תחליט, או שאני אהיה בירושלים ואתה תהיה בבבל, או שאני אהיה בבבל ואתה תהיה בירושלים. אתה אומר, ירמיה, טוב, מה אני יכול לעשות לאנשים שנמצאים בבבל? אני לא יכול לעזור להם. אז אמר להם, אני הולך, אתם תשכו לשמור עליכם וזה. בכו, אמר, אם הייתם בוכים בחייה אחת שהייתם בציון, לא הייתם גולים. טוב. שואלים על המדרש הזה כמה דברים. קודם כל, מה הקשר הזה שהיה בין ירמיהו לנבוכדנצר? כל כך שנבוכדנצר כל כך שומר על ירמיהו, ככה אישית לוחצת. מה אכפת לו ש... כן ימות, לא ימות, עוד יהודי, פחות יהודי, כל כך הרבה יהודים מורג, מה אתה לעשות? אז עוד יהודי אחד ימות, מה הסיפור? רואה, נבוכדנצר, שולח לנבוזרדן, קשה מיוחדת, שלא תיפול שערה משערות ראשו, יבואו אם יקרה לו משהו. שאלה שנייה שואלים, למה ירמיהו נבחר להיות נביא החורבן? מה הסיפור שלו? למה מכל הנביאים שהיו לעם ישראל, דווקא ירמיהו נבחר להיות נביא החורבן? היו נביאים לפניו, היו נביאים אחריו. דווקא הוא נבחר להיות נביא החורבן, והוא אומר, קילל את מי שהודיע על אבא שלו שהוא נולד, ולמה נולדתי בכלל. בקיצור, מה, הקדוש ברוך הוא ככה, מה שיצא לו, יצא לו, ופתאום יצא לו בגורל ירמיה, מה הולך פה בדיוק? אומר החידה בשם חכמי הקבלה דבר נורא. אומר, ידוע, דיברנו על זה פה גם כן, הבאנו את זה ב... בסיפור של מכת שבא,
זה כתוב ברש"י שם במלכים א', על מכת שבת כתוב ויתן לה את כל חפצה. אז שם מביאים, שם יש לנו תוספת בשם האריזל, ששלמה התחתן עם מלכת שבא, כמו שהתחתן עם כל האלף נשים, גם מלכת שבא הייתה אשתו, ומהזיווג הזה יצא אחרי הרבה הרבה שנים נבוכדנצר. ולכן נאמר על נבוכדנצר, עלה אריה מסובכו, נבוכדנצר נמשל לאריה, למה? כי אם הוא לא היה בא מהזרע של מלכת שבא ושלמה, לא הייתה לו יכולת להחליף את המקדש. כדי להיות מישהו בעל עוצמה שיוכל לחיות בית המקדש, היה צריך מישהו שיש לו ייחוס מיוחד. זה היה נבוכדנצר. אגב, המדרש אומר שכל מה שנבוכדנצר שלט בכיפה במשך 45 שנה ביד ברזל, אחת הסיבות הייתה, חוץ מהסיפור הזה עם האיגרת ששלחו לחזקיה, והוא תיקן את האיגרת והלך להחזיר וכל הסיפור הזה, אבל הוא אומר, כיוון שהקדוש ברוך הוא לא רצה שיגידו שאומה שפלה החריבה את בית המקדש, כאילו באו איזה כמה פלחים, כמה אנשים, אספסוף כאלה, בני בלי שם. לכן מה עשה? העלה את נבוכדנצר, העלה אותו, המליך אותו על כל העולם, שאחד כזה בא ומחריב בית המקדש, אומרים, או, זה מישהו רציני, זה מספר חזק, זה אדם גדול. על כל פנים, אז נבוכדנצר נולד מהזיווג הזה של שלמה ומלכת שבא, לא מיד, אחר זמן. וזה היה בגלל ששלמה המלך, למעשה כל מה שהוא הרבה נשים היה על פי השם, כך אומר המכתב מליהו. רק אומר המכתב מליהו, כיוון שהייתה לו מטרה מסוימת שלשמה הותר לו לישא נשים, והמטרה הזאת הייתה שהנשים האלה שהן בנות מלכים ימשכו אחריהם את כל העם שלהם להתקרב לקדוש ברוך הוא, ואז כשכולם יעבדו את השם שכם אחד, אז העולם יגיע לתיקון שלו ואז תבוא הגאולה. לכן רק למטרה הזאת הותר לשלמה להרבות נשים. אם תסתכלו בפסוקים בספר מלכים, תראו שמה שהפסוקים שם לא מביאים ביקורת על שלמה על זה שהרבה נשים, אלא על זה שנשיו יטו את לבבו. הפסוק שם לא מזכיר מילה אחת על זה שהרבה נשים. כתוב שם בנה במעל, כמו שיקוץ עמונים, כתוב נשיו יטו את לבבו, כל מיני דברים, אבל לא כתוב שם שום דבר על זה שהוא הרבה נשים, שזה חטא. כי אומר המכתב מליהו, עצם זה שהוא הרבה נשים, זה היה בשבילו דבר שהוא היה אמור לעשות כדי שהוא יקרב את כל האנשים האלה מכוח החוזק שניתן לו, שהייתה לו ממלכה בעליונים, בתחתונים, הוא שלט על החיות, על הבהמות, על העופות, על השדים, על כל דבר, כן? לא היה אחד שלא היה שר למשמעתו. אז את הכוח הזה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, הוא היה אמור לנצל אותו כדי להחזיר את כל האנשים האלה למוטב, והאנשים האלה ילכו ויחזירו את כל העם שלהם למוטב, ואז יגיעו לתיקון אמיתי ותבוא הגאולה. אבל כיוון שזה לא קרה, את הנשים הוא נסע, אבל הם המשיכו לעבוד עבודה זרה, מתוך שלא מיכה בהם, או שעבדו בסתר בלי שהוא ידע מה עליה עליו עקדו, כאילו עבד בעצמו, אבל באמת הוא לא עבד בעצמו עבודה זרה. כל אומר שלמה חטא אינו אלא טועה. מבחינה הזאת של עבודה זרה, הוא לא עבד עבודה זרה. אדם שהוא היה חכם מכל אדם, ויודע שבעבודה זרה אין בה ממש, איך יעבוד עבודה זרה. אלא כיוון שלא מיכה בהם. על כל פנים, כיוון שאת הייעוד שלו הוא לא מילא כמו שהיה צריך, כי בסופו של דבר הם חזרו לסורם ועבדו עבודה זרה, יכול להיות שאולי ברגע שהתחתנו איתו, אז למראית עין, אז לא עבדו, אבל אחרי שכבר הרבה לו נשים ולא היה יכול לפקח על כל אחת מקרוב לראות מה קורה איתה, וכל אחת הייתה עם הבית שלה ועם החיים שלה, אז הם המשיכו לעבוד עבודה זרה. אז נמצא שהוא נשא נשים, אבל לא לצורך העניין שלשמו הוא היה אמור לישא אותם, ולכן יצאו מהדבר הזה דברים רעים, ואחד מהדברים האלה זה היה נבוכדנצר. טוב, אנחנו מבינים עכשיו למה נבוכדנצר החריב את בית המקדש. אבל מה הסיפור של ירמיהו? למה ירמיהו הגיע להיות חבר של נבוכדנצר ולנבא על החורבן, ולמה נבוכדנצר כך שומר עליו? אז אומרים חכמי הקבלה שירמיהו היה גלגול של שלמה. ירמיהו היה גלגול של שלמה, ולכן שלמה, כיוון שהוא נשא את מלכת שבא
ובמו ידיו הניח את היסודות למי שיבוא ויחריב את בית המקדש אחרי 410 שנה, לכן הקדוש ברוך הוא החזיר אותו לעולם הזה בגלגול של ירמיהו, וירמיהו ונבוכדנצר יהיו חברים, כי נבוכדנצר בא מהזרע של שלמה, אז נבוכדנצר היה מחבב אותו לא בגלל שהוא היה נביא של עם ישראל, בגלל שבשורש של הנשמה שלו הוא הרגיש שיש איזה קשר אליו, ולכן הוא בא לנבוזראדן ואומר לו שמור עליו אישית לוחצת, שלא יקרה לו שום דבר, אם יקרה לו משהו הכי קטן נפשך תחת נפשו. למה? הוא אפילו לא ידע למה, הוא מרגיש שהוא חייב לשמור עליו, כי כל ההתהוות שלו בעולם הייתה כתוצאה משלמה שהוא כעת ירמיהו, ולכן ירמיהו חזר בחזרה כדי לנבא על החורבן. אז הוא אומר לו, אתה זה שבנית את בית המקדש, אבל ברגע שאתה נשאת את מלכת שבא לאישה והיא חזרה לסורה ועבדה עבודה זרה, אז בסוף יצא ממנה נבוכדנצר שהוא יחריב את בית המקדש. אז אתה אמנם בנית את בית המקדש, אבל אתה במו ידיך הנחת את היסודות להריסה שלו, ולכן אתה תחזור בגלגול של ירמיהו, ואתה תצטרך לנבא על החורבן, ואתה תצעק, ואתה תבכה, ואתה תזהיר, ואנשים לא ישימו לב אליך, ויגידו לך שאתה נביא שקר, ולקחו אותו, ושמו אותו בבור של טיט, וכמעט טבע, עד שבאו 30 אנשים והוציאו אותו עם חבלים. וכשהוא אומר, הקדוש ברוך הוא, למה מוציאו אותי עם חבלים? אמר לו, הזקנה שלך רחב, כן, רחב, שהייתה נשואה ליהושע, בן נון, אחרי שהתגיירה, אז כתוב, ותורידם בחבל בעד החומה. אז הוא אומר, הזקנה שלך, זאתי הסבתא של הסבתא של הסבתא שלך, הורידה את המרגלים בחבל בחלון, אז גם עכשיו כשאתה תקוע בתוך הבור של הטיט הזה ועוד שנייה אתה מת, אז גם אותך יוצאו עם חבלים. אבל ירמיה אומר, למה זה מגיע לי? למה אני צריך להיות זה שיביא את הבשורה של החורבן? הוא פחד לספר לאברהם, ליצחק, ליעקב ולמשה, שבית המקדש נחרב, הוא שולח אותו ואומר לו, לך תאמר לאברהם, ליצחק, ליעקב ולמשה, שיבואו לספיד על בית המקדש הנחרב. אומר לו ירמיה, אני לא יודע איפה משה קבור. אז אומר לו, לך לעבר הירדן, תעמוד שם על הירדן ותגיד, בן עמרם, עמוד, רואה צונחה שקראו אויבים. אז המדרש מספר, אומר, הלך לאברהם, ליצחק, ליעקב, דהיה מעד המכפלה, אומר להם, קומו, אבות העולם, הגיע הזמן שאתם מתבקשים לפני הקדוש ברוך הוא. אומרים לו, מה קרה היום שאנחנו מבקשים לפני הקדוש ברוך הוא? מה אמר להם? אני יודע, לא יודע. הוא אמר לי שתבואו. הוא ידע, ועוד איך ידע? אבל הוא פחד שיגידו לו, בימיך הראה הצרה הזאת לבננו. טוב, אז מה? אז מה אני אשם? לא, זה לא עובד ככה. אם אתה היית נביא החורבן, זאת אומרת שאצלך משהו לא בסדר. כנ"ל, הלך למשה ואמר לו, בן עמרם, לך והגיע הזמן שאתה מתבקש לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לו, מה קרה? הוא אמר, לא יודע. טוב, הלך למלאכים, אמר להם, מה קרה שאני מתבקש לפני הקדוש ברוך הוא? אמרו לו, אתה לא יודע שבית המקדש חרב, ישראל בגלות וזה, מיד התחיל לצעוק, לבכות וזה, הלך קרא לאבות, אמר להם, תראו מה קורה וזה, ונהיה מזה בלגן גדול, כמו שמפורש במדרש שלך. אבל ירמיה הבין שאם הוא נבחר להיות נביא החורבן, יש פה איזה משהו, והוא צועק לקדוש ברוך הוא, אומר, למה זה מגיע לי? אומר הקדוש ברוך הוא, אל תצעק ואל תתלונן. אתה שלמה המלך, ונבוכדנצר יצא מהזרע שלך, ולכן אתה צריך לבוא ולנבא על החורבן עם כל הכאב, עם כל הצער, ועם כל הסכנת חיים. ולפי מדרש הגדול הוא אומר, בחומש במדבר אומר, שכשירמיה ירד עם בני ישראל למצרים, אחרי שגדליה נהרג, מה אנחנו כך מתענים על גדליה? בסדר, גדליה היה מנהיג ונהרג, בסדר. חסרים מנהיגים שנהרגו, אלא כיוון שגדליה נהרג, נתרוקן היישוב בארץ ישראל. עד אז היה יישוב קטן בירושלים, טוב שנבוכדנצר ישאיר פה כמות קטנה של אנשים שיהיו קורמים ויוגבים, כי אמר, מה, אני אשלוט על ארץ חריבה? מה העניין לשלוט על ארץ חריבה? אז השאיר פה ככה מדגם מייצג של אנשים שיעבדו את האדמה, ושם עליהם את גדליה בן אחיקם. למה שם את גדליה בן אחיקם? כי הוא היה זה אחד מאלה שיצאו מירושלים. שירמיה אמר, מי שיצא מירושלים יישאר בחיים. מי שיישאר בירושלים וימשיך למרוד בנבוכדנצר, אז הוא לא יאריך ימים. אז הוא היה אחד מאלה ששמרו לו, ולכן הוא זכה
להיות המנהיג של בני ישראל. אבל כיוון שנגזרה גזרה שארץ ישראל תתרוקן מיושביה, כמו שנאמר, והשימותי אני עליכם את הארץ ושממו עליה אויביכם היושבים בה, אז גדליה נהרג, ואז בני ישראל הכריחו את ירמיה לרדת למצרים, ובהתחלה אמרו לו, תשאל את הקדוש ברוך הוא אם להישאר בארץ ישראל או לעזוב למצרים. אחרי שהוא שואל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו שישארו בארץ ישראל, לא יקרה להם שום דבר. אומרים לו, לא, אתה בגלל שיש לך את ברוך בן נריה, אז הוא אומר לך מה לעשות וזה, אתה לא נביא אמת, אתה נביא שקר. בסוף הכריחו אותו לרדת בארץ, מארץ ישראל למצרים, ואז נתרוקנה ארץ ישראל מיושביה. אז לכן התענית שלנו על סיום גדליה זה לא רק בגלל שאיזה מנהיג מת, מנהיגים מתו הרבה, מלכים מתו הרבה. כן, יושיהו כתוב שנעשה כחברה, ירה בו פרעון נכור, 300 חניתות, עשה אותו כחברה, ולפני שמת, אז היה ממלמל, בא ירמיהו ומקשיב ככה, מטה את האוזן שלו ליד הפה שלו ושומע, שאומר, צדיקו השם כפי ומריתי, שאנחנו קראנו באיכה. ואז אמר, אחרי זה, רוח אפנו משיח אדוני, נלכד בשחיתותם, אשר אמרנו בציון נחיה בגויים. אז מלכים מתו לעם ישראל, מנהיגים מתו, על אף אחד מהם לא היה תענית, אבל כיוון שהמיטה של גדליה גרמה לכך שנתרוקנה ארץ ישראל מיושביה, לכן אנחנו קובענו, לכן חכמים קבעו את הצום הזה של גדליה. על כל פנים, המדרש הגדול טוען שאחרי שירמיהו ירד עם בני ישראל למצרים, בשלב מסוים הם הרגו אותו. הוא לא כותב למה, אבל הוא כותב שהוא לא נפטר במיטת עצמו, אלא נהרג ונקבר במצרים. טוב, זה ככה המדרש הגדול אומר, בחומש לא מגבר. על כל פנים, הקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו, אתה לא הגעת לפה סתם, אתה הגעת לפה בגלל שאתה שלמה המלך, ולכן אתה צריך לנבא על החורבן, ולכן נבוכדנצר שומר עליך, ולכן הוא ביקש מנבוזרדן שלא ייגע בך. מה אנחנו רואים מפה? אנחנו רואים מפה שאנחנו למראית עין, כן, נבוכדנצר בא ועשה את מה שעשה והכל, אבל בסופו של דבר שלמה המלך למעשה, כן, הוא זה שהניח את היסודות לחורבן של בית המקדש, ובני ישראל, אם היו מטיבים את דרכיהם ולא היו עושים כל מה שהם רוצים, אז לא היה קורה כלום. המדרש פה אומר בפסיק תא רבתי, בדיבר... גם לישראל, כן, היה שורשים יהודים, לא יודע. זה אני לא יכול לדעת, אבל אם אומרים, אם זה דבר בדוק, דבר בדוק, אני לא יודע. צריך לבדוק אם זה לא, אם זה לא סתם, אם זה אמיתי או שזה סתם איזה... כי השנאה של אומות העולם לעם ישראל היא שנאה לא הגיונית. שנאו את היהודים במקומות מסוימים כי אמרו שהם קבצנים והם נטל על הכלכלה. שנאו אותם במקומות אחרים כי אמרו שהם יושבים על כל השיברים הכלכליים. הבנקאים הגדולים וזה. עד היום אני חושב שמי שאחראי על הבנק הפדרלי בארצות הברית הוא יהודי. אני יודע שלפחות אחד כזה היה יהודי ממוצע פרסי, אני לא יודע מי שעכשיו מהו, אבל הם ישבו, כמה מהם ישבו על השיברים הכלכליים. אז היו כאלה ששנאו את היהודים בגלל שהם מוצצי דם, הם חולבים את הכספים, כמו שהיום אומרים עלינו, שאנחנו כסף וכסף וכסף. מעניין שכל המוסדות הציבוריים החילוניים הם קיימים בלי כסף. כל האצטדיונים, כל התיאטרונים, כל הקולנועים, כל האוניברסיטאות, הם בלי כסף, נכון? אין כסף שם, זה הכל זה... עובדים שם בהתנדבות מלאה, כל המרצים עובדים בהתנדבות מלאה. לכן, מרוב שהם עובדים בהתנדבות מלאה, לכן הסטודנטים צריכים לשלם 30,000 שקל בשנה, מרוב שהם עובדים בחינם. רק החרדים לוקחים כסף. למה המדינה נראית ככה? בגלל שהחרדים לוקחים כסף, כן. מיליארד אחד של שקל שלוקחים בשביל הישיבות, זה מה שממוטט את המדינה. יש לך תקציב מדינה של אולי 300 מיליארד, כן? מתוכו 1/300, זה מה שממוטט את המדינה. טוב, מה לעשות? זה... תמיד חיפשו את המטבע מתחת לפנס, כן? היה אחד שנאבד לו מטבע, הלך וחיפש אותו מתחת לפנס. אמרו לו, למה אתה מחפש פה מתחת לפנס? הוא אומר, נאבד לי המטבע. הוא נאבד לך פה? לא, הוא נאבד לי שם. אז למה אתה מחפש אותו פה? כי פה יש אור. טוב, אני מחפש אותו פה, לא תמצא. הכי קל, הכי נוח. החרדים תמיד היו טרף קל. טוב, אבל מה רצינו לומר? בקיצור, אז
שנאו את, את היהודים פעם אחת בגלל שהם קבצנים, פעם אחת בגלל שהם יושבים על השיבר, במקומות אחרים אמרו שהם מלוכלכים והם גורמים לכל מיני מחלות, כמו שאמרו בקורונה, שאנחנו מפיצי מחלות. מקום אחר אמרו שהם יותר מדי נקיים ולכן לא קורה להם כלום, רק לאחרים קורה וזה. בקיצור, השנאה ליהודים הייתה חסרת היגיון, כן? וזה אומרים, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. אז יכול להיות שכאלה שרוצים לומר שגם היה לו שורשים יהודיים, אולי, קשה לי להאמין, אבל הוא בעצמו, הוא, כן, אמר שכל מי שהתבולל, אפילו עד דור רביעי, גם אותו ישלחו למחנות השמדה. זה יכול להיות, אני לא יודע, לא מתווכח. על כל פנים, המדרש פה אומר, אומר ש-18 שנה, כן? 18 שנה הייתה בת קול, קוראת לנבוכדנצר שילך להחריב בית המקדש. כן, הייתה אומרת לו, לך תחריב, לך תחריב. והוא לא היה רוצה, היה מפחד. למה היה מפחד? כי הוא כבר היה בסיפור הזה. הוא כבר היה בסיפור הזה, מתי הוא היה? הוא היה אצל נבוכדנצר, אצל סנחריב. אצל סנחריב, כשסנחריב בא להחריב את ירושלים, כן, בזמן חזקיה, אז הוא בא עם כל הצבא של כל העולם, כן? ויצא מלאך השם, והיכה במחנה סנחריב 185,000 איש, והשכימו בבוקר, והנה כולם בגרים מתים. אז אומר, כמה נשארו מהם? יש כמה דעות, יש כמה 10, כמה 6, 5, אבל לפי כל הדעות, אומרים חז"ל, אחד מאלה שנשארו היה נבוכדנצר. ולכן גם נבוכדנצר, כשהוא רואה שחנניה ומישאל ועזריה נופלים מכבשן האש ורואה שנכנסו שלושה ובתוך הכבשן יש ארבעה, אז כתוב שם שהרביעי דומה לבר אלוהים, דומה למלאך. מה זה דומה למלאך? אומר, זה היה המלאך שהרג את כל הצבא של סנחריב. אז נבוכדנצר הכיר אותו, הוא פחד. אמר, וואי, אם זה נמצא פה, יכול להיות שהוא גם יהרוג אותו, לך תדע. אמר להם, צאו, צאו, צאו מתוך הכבשן, הכל בסדר. אמרו, לא, בסדר, טוב, אתה אומר שנצא, נצא. עד שלא אמרת לנו שנצא, לא נצא, אבל עכשיו אמרת לנו, נצא. על כל פנים, נבוכדנצר פחד. אמר, מה, אני, כמו שסנחריב הלך עכשיו, בת קול אומרת לי, לך, לך, ותחריב, ואחר כך הקדוש ברוך הוא ייקח אותו ויעשה ממנו, ייתן לו מכה שלא כתובה בתורה. אז אומר פה המדרש, 18 שנה הייתה בת קול יוצאת בפלטין של נבוכדנצר ואומרת, עבד רע, לך תחריב את בית אדוניך, את הבית של הקדוש ברוך הוא, כי הבנים שלו לא שומעים לו, כן? והיה מפחד, היה מפחד. אמר, בא עם מצמצמה יתי למעבד לי כדעבד לסבי. אמר, הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לי מה שהוא עשה לסנחריב, למה מה קרה? אז הלך ועשה כל מיני קסמים, נתן נטיעות למדינה הזאת ולא צמחו, למדינה הזאת ולא צמחו, נטע לירושלים וצמחו. הלך וירח חיצים לפה ולשם, הדליק כל מיני נרות. הוא עשה כל מיני תרגילים כדי לראות אם בסוף יצא מזה משהו או לא. עכשיו, כשהגיע בסוף, כן? כשהגיע בסוף עדיין פחד. עדיין פחד, מה עשה? אמר, אני לא אלך בעצמי לבית המקדש, אני אשב באנטוכיה. זה האזור הזה של סוריה, משהו כזה. יושב שמה ושלח את נבוזרדן, אמר נבוזרדן ילך ויעשה לי את העבודה השחורה, שהקרדיט יינתן עליו, שאני כאילו הידיים שלי יהיו נקיות. אבל טעה, למה טעה? כי אין שלך דבר עבירה, זה נכון, ולכאורה אם אין שלך דבר עבירה אז נבוזרדן עליו אמור להיקרא החורבן ולא על נבוכדנצר, ואנחנו רואים שהחורבן קרוי על נבוכדנצר. אבל את השאלה הזאת שואלים גם על דוד המלך. דוד המלך, כתוב שהוא שלח את יואב שישים את אוריה החיתי בחזית כדי שימות, ואז הוא יוכל לקחת את בת שבע ביותר. למרות שהם לא היו נשואים, היו גרושים, אבל כדי שזה ייראה יפה, אז לכן הוא שלח את יואב. אז שואלים, למה הקדוש ברוך הוא מוכיח את דוד, אומר אותו, הרגת בחרב בני עמון, אתה לא היית בסדר, ומוכיח אותו הכל, אגיד לך, זה לא אני, זה יואב, מה אתה רוצה ממני? אין שקט בעבירה. התשובה, כיוון שהמלך ציווה, אז בזה לא אומרים אין שקט בעבירה. אין שקט בעבירה זה כשאדם רגיל בא ואומר למישהו, תעשה עבירה בשבילי, ואז אם הוא עושה, יגיד לו, למה אתה עשית? דיבר תמיד דיבר משומעים, אז
בסדר, זה... הוא לוקח עליו את העבירה. אבל ברגע שמלך שולח את הנתינים שלו לעשות איזה דבר בשמו, אז הם לא יכולים להגיד, לא רוצים. לא רוצה, מורד במלכות חייב מיטה. אז או שימות בגלל שהוא עשה, או שימות בגלל שהוא לא עשה. אז לכן, דוד, ברגע שהוא שולח את יואב, יואב לא יכול להגיד לו לא. אז לכן אי אפשר להגיד אין שחטא ועבירה, לכן החטא נרשם על שמו של דוד, לא על שמו של יואב. יואב, מה שנהרג, נהרג בגלל אבנר, בגלל המסה, בגלל אבשלום, לא בגלל אוריה. דוד היה אוריה, אותו דבר גם בנבוכדנצר. הוא שולח את נבוזרדן, אבל נבוזרדן לא יכול להגיד לו לא. נבוזרדן קיבל ציווי מהמלך. אז לכן נבוכדנצר בנקודה הזאת טעה. על כל פנים שלח אותו לירושלים וישב לו באנטוכיה. אומר המדרש, אומר, עשה שם 3 שנים ומחצה. 3.5 שנים צר על ירושלים. בכל יום היה מקיף את ירושלים ולא היה יכול לחופשה. ביקש לחזור, הוא עדיין נמאס, כמה? בסדר, 1, 2, 3, די. כל המקומות שהוא הלך, תוך זמן קצר, נפלו תחתיו כפרי בשל. זה המקום הזה, ירושלים, לא זז. נתן הקדוש ברוך הוא בליבו, התחיל ממדד בחומה והייתה שוקעת בכל יום טפחיים ומחצה עד ששקעה כולה. הוא מסתכל, אומר, בוא נמדוד את הגובה של החומה. רואה, הגובה של החומה היום 10 מטר. במחורת הוא רואה 10 מטר, פחות 2 טפחיים ומחצה. הוא אומר, יש פה משהו, בוא נראה. יום אחרי זה עוד 2 טפחים ומחצה. הולך ושוקע, הולך ושוקע, וכיוון ששקעה כולה נכנסו השונאים לירושלים. על זה אמרו חז"ל, על זה נאמר בנבחה, לא האמינו מלכי ארץ וכל יושבי תבל, כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. כי לפי דרך הטבע לא היה אפשר להיכנס לירושלים. אבל כשהגיע הזמן להיחרב, מה הקדוש ברוך הוא עושה? משקיע את החומה. נבוזרדן משלב ידיים, לא עושה כלום. הוא לא מבזבז אנרגיה, הוא רק מחכה בסבלנות. מחכה בסבלנות והחומה שוקעת ושוקעת ושוקעת. בני ישראל לא חוזרים בתשובה, ממשיכים הכל כרגיל, עד ששקעה כל החומה, והדרך נפתחה. זהו, לא היה צריך לעשות מזה, חוץ מזה כלום. יותר מזה, הגמרא אומרת בסנהדרין, הגמרא אומרת בסנהדרין צדיק וו, שכשכבר נבוכדנצר הגיע לירושלים, כן? כבר שלח את נבוזרדן, כבר היה בפנים. אומר, ניסה להיכנס לירושלים ולא הצליח, הוא אומר, שלח 300 פרדות עם גרזנים מברזל. וברזל ששולט בברזל, זה אומר, היה ברזל חזק, שיכול לבקע ברזלים אחרים. אבל אומר, כל ה-300 פרדות האלה, כל הגרזנים האלה, התרוקנו והתבזבזו על שער אחד. עוד הוא בא עם הגרזן, נותן מכה על השער, הגרזן נשבר והשער לא נע ולא זע. גרזן שני, גרזן שלישי, נגמרה פרדה ראשונה, פרדה שנייה, 100 פרדות כאלה, 300 פרדות, כולם נגמרו. רצה לחזור, אמר די, זה כנראה שזה לא הקרב שלי. אמר, מסדפנה דלא לעבדו בי, כי איך ידעבדו בסנחריב, פחד. כי גם הוא, נבוזרדן, גם הוא היה אחד מאלה שנשארו מכל הסיפור הזה של סנחריב. אמר, לפי הדעה המחמירה, נשארו בסך הכל 5. סנחריב, נבוזרדן, נבוכדנצר, ושני הבנים של סנחריב, שהוא רצה להקריב אותם, ואחר כך הם הרגו אותו. אמר נבוזרדן, אני עושה פרסה וחוזר בחזרה. נפקה קלה, כן, יצא בת קול ואמרה, קופץ בן קופץ! אתה עושה את מה שעשה סנחריב, שקדם לך, שהוא בא גם כן לקפוץ להחריב את ירושלים. אומר, מתה זימנה דמקדה שחריב והיכלה מקלה. הגיע הזמן של בית המקדש להיחרב ושל ההיכל להישרף. אומרת הגמרא, פש לאחד נרגה, נשאר לו גרזן אחד. אתה מחיה בקופה ויפתח. לקח אותו, ולא היכה בצד אחד שלו, היכה בצד הכהה שלו בשער, ונפתח השער. 300 פרדות, עם 10,000 גרזנים, הוא ניסה לרוקן על שער אחד, ולא הצליח. בת קול אומרת לו, בגרזן האחרון, הגיע הזמן שבית המקדש יחרב ושל ההיכל יישרף. עכשיו, תכה בשער. אומר, טוב, אם בת קול אומרת תכה בשער, למה צריך להכות בצד האחד? אני אכה בצד הכהה. היא אמרה לי תכה, לא אמרה לי איך. מכה בצד הכהה,
ונפתח השער. זה אומר, יוודע כמביא למעלה בסבך עץ קרדומות. אומר, היה הולך והורג עד שהגיע להיכל. הוא בא להדליק בו את האש. אומר, אומרת הגמרא, גבה היכלה. ההיכל עלה לגובה. לא יודע איך. אבל אומר, דרכו במנשמיה. קיבל בית המקדש בעיטה מהשמיים וירד בחזרה לארץ. אמר, תשמחו, אתה צריך להישרף. זהו, הגיע הזמן שלך להישרף. שנאמר, גד דרך אדוני לבדולת בת יהודה. אומר, כזך הדעתה, כן? הייתה לו גאווה גדולה, אמר, אני החרבתי את בית המקדש, אני שרפתי את ההיכל, אני הצלחתי מה שלא הצליחו אף אחד לפניי. אז אומר, נפקה בת קלה ואמרה לה, עמה קטילה קטלת, החליה קליה קלית, קמחה תחינה תחינה. זאת אומרת, אתה הרקת עם הרוג, אתה שרפת בניין שרוף, ואתה תחנת קמח תחון, כן? למה? כי אם לא היה, אם בני ישראל היו מטיבים את הדרך שלהם והיו עושים את כל מה שצריך והיה בא עם הגרזנים, בא עם כל הכוח שלו, הכל ניסה, לא הצליח לעשות שום דבר. מתי שהוא קיבל את הרשות, אז עם הקצה הכהה פתח את השער, נכנס ושרף. יותר מזה, אומר פה המדרש בפסיקתא רבתי, אומר, באותה שעה אמר המקום לירמיהו, קום לך לענתות וקח את השדה מאת חנמל דודך. זה ביום החורבן. באותה שעה חשב ירמיהו בליבו, שמה נותנו המקום, כן? נותנו המקום ונוסעים ונותנים בתוכה. שאומר לי המקום, לך קנה לך את שדי. אומר, אולי הקדוש ברוך הוא ניחם על הרעה. אומר, לך קנה את שדי. זאת אומרת, הוא רוצה שיהיה יישוב בירושלים, שיהיה יותר, בירושלים תגדל, יהיו בה עוד שדות, עוד קרמים וכאלה. אומר, כיוון שיצא ירמיהו מירושלים, ירד המלאך מן השמיים, ונתן רגליו על חומות ירושלים, ופרצן. קרא ואמר, יבואו אסונים, ויכנסו לבית שאדונו איננו בתוכו, יבוזו אותו, ויחריבו אותו, ויכנסו לכרם, ויקצצו את כפניו, שהשומר עלה, הניחו והלך לו. שלא תאמרו, משתבחים ואומרים, אתם כבשתם אותה. אלא מה? קריה כבושה כבשתם, עם הרוג הרגתם. ואז אומר פה שהשונאים של עם ישראל נכנסו לבית המקדש וקברו בימה שלהם מהר הבית כדי לראות איך להחריב את בית המקדש. הוא אומר, נמלכו ביניהם אותם השונאים, נשאו עיניהם והנה ארבעה מלאכים יורדים ובידם ארבעה לפידים של אש ונתנו בארבעה זוויות של אחד ושרפו אותו. זאת אומרת שכל מה שעשה נבוכדנצר היה רק למראית עין, כמו שאמרנו. אחד רואה איזה מגדל של הרכבה, של כל מיני דברים, והוא מפרק אותו, ואומר, וואו, אני פירקתי פה איזה משהו. הוא אומר לו, מה פירקת? פירקת פה מגדל של אבנים, של פאזל, של שום דבר. אין פה שום דבר, זה לגו, אתה פירקת לגו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שלח את המלאכים, שהם יפרצו את החומות, ושהם ירקחו את השער שיבוא נבוזרדן ויוכל לפתוח אותו. וזרקו לפידים בארבעה קצוות של ההיכל כדי שהוא יישרף. ואחר כך בא נבוכדנצר ונבוזרדן ושרף את בית המקדש. הוא אומר, אני שרפתי, אני עשיתי, אני... הוא לא עשית כלום, לא עשית כלום. ברגע שבני ישראל, כן, איבדו את הקשר של בית המקדש, את המטרה שלשמה הוא נועד, הרי בית המקדש נועד לקשר את בני ישראל עם הקדוש ברוך הוא, והם הפכו אותו למה? לעיר מקלט לכל הפשעים והחטאים שהם עשו. הלכו ועשו את כל מה שרצו, אחר כך חזרו והקריבו קורבנות, וזה חשבו שהכל יסתדר. אמר להם, אני הבאתי לכם בית המקדש שיקשר אותי איתכם, ואתם משתמשים בבית המקדש כדי להתרחק ממני, אתם עושים מה שאתם רוצים, אחר כך מביאים קורבנות, ובזה הסיפור נסגר, אני אקח אותו. ואז, ברגע שהוא לוקח אותו, אז כבר יכולים להיכנס כל מי שירצה ולעשות מה שהוא רוצה, כי כבר אין שכינה. אבל ברגע שהשכינה נמצאת, יכולים לבוא עם החיילים, עם הכל, ולא לעשות כלום. ו-18 שנה נבוכדנצר מפחד, עד שאומרת לבת קול, הגיע הזמן שלך לבוא. ונבוכדנצר מפחד, הוא אומר, רוקנתי את כל הדם. אין, לא עוזר כלום, אבל ברגע שהגיע הזמן, הכל נגמר. הכל היה מלמעלה, רק הם, מה שהם עשו, הם עשו את מה שקדוש ברוך הוא ציווה. למראית עין הם כביכול עשו משהו, אבל מי שגרם לחורבן, זה לא היה לא נבוכדנצר ולא טיטוס ולא נבוכדנצר. מי שגרם לחורבן זה היה אנחנו. אנחנו ברגע שהפכנו את בית המקדש לריק מתוכן, הפכנו אותו לקליפה בלי פרי,
אז הוא נהיה רק מתוכן, אז הוא נהיה רק מתוכן. אז יכול לבוא נבוכדנצר ולהחריב אותו, אז יכול לבוא טיטוס ולהציע ספר תורה ולשים שם, לעשות שם עבירות, ויכול להיכנס לקודש הקודשים, ולדקור את הפרוכת ולעשות ממנו הסל, לקחת כל הכלים. כי כבר לא הייתה קדושה בבית המקדש, כבר לא הייתה קדושה. את הקדושה אנחנו הוצאנו בבית המקדש, ואז באו כל הרשעים האלה ועשו את מה שהם עשו. אבל אם הם היו, אם אנחנו היינו שומרים על בית המקדש כמו שצריך, לא היו יכולים אפילו להתקרב לחומה של ירושלים, לא לבית המקדש. אז לכן אנחנו צריכים להתבונן, לראות מה אנחנו יכולים לעשות. כל אחד שיוכל לחשוב לעצמו מה הוא יכול לעשות כדי שבית המקדש ייבנה, אם בתורה, אם במעשים טובים, אם באהבת אחד לחברו. לחשוב על זה שהקדוש ברוך הוא אין בית. זה לא רק שלנו אין בית, הקדוש ברוך הוא אין בית. אנחנו סובלים כל כך הרבה צרות, אין בית שאין בו צרות. יש כאלה משלום בית, יש כאלה מילדים, יש כאלה מזה שאין להם ילדים, יש כאלה שהילדים שלהם ירדו מהפסים, יש כאלה שאין להם פרנסה, יש כאלה חולים, יש כאלה שמת להם איזה מישהו בבית. כל אחד ואחד יש לו צרות בלי סוף. כל זה למה? כי לקדוש ברוך הוא אין בית, הקדוש ברוך הוא מחכה לנו, אומר, תבואו, תבקשו את המקדש, תעשו משהו, תתקרבו, תאהבו אחד את השני, שלא תהיה לי סיבה לברוח מכם. שובו אליי ואשוב עליכם, תחזרו, אני רוצה אתכם. אם כל אחד יעשה אפילו משהו קטן, כל אחד, גם אני, כן, לא חסכיה, לא מוציא את עצמי מן הכלל. אז פרוטה לפרוטה תצטרף לחשבון גדול, ואנחנו נמצאים כבר בסוף, כל הסימנים כבר התקיימו, הכל, אין סימן אחד לא חסר. הכל, מתחילה ועד סוף, כל מי שיפתח את מסכת סוטה, נכתבה סוף מסכת סוטה, הכל נכתב בשביל הדור הזה. אתה רואה, השנאה לתורה, השנאה לחכמים, השנאה לקדוש ברוך הוא, המריבות שיש לאנשים בתוך הבתים עם הילדים שלהם, היוקר שהוא מאמיר, זה לא מילה. האדם היה קונה פעם עגלה שלמה ב-100 שקל, היום גם יקנה ב-1,000 שקל בקושי מלא עגלה. הכל נהיה. נשאר רק דבר אחד, שנחכה לגאולה באמת, שנגיד לקדוש ברוך הוא די, לא רוצים לא את הממשלה הזאת ולא את הממשלה הזאת, ואין לנו אמונה באף אחד ולא סומכים על אף אחד, אף אחד לא יכול לעזור לנו, רק אתה יכול לעזור לנו. ונתקרב, ונרצה גם לקרב אחרים, שיכפת לנו גם מאחרים, לא נגיד רק אנחנו לומדים תורה, זהו, הכל בסדר. נדאג שאחרים גם ילמדו, נדאג שאנשים יאהבו יותר אחד השני, נקפיד פחות, לא כל אחד יחכה לשני בפינה, שלא יהיה מצב כמו שסיפר פה אחד הרבנים פה לפני כמה ימים, שאדם עושה 7 ברכות לבת שלו וב-11 ודקה דופק לו שוטר בדלת. לא אומר להגיע לדבר כזה, אבל כל אחד קצת יותר אכפתיות, קצת יותר מחשבה, קצת יותר אכפתיות מהקדוש ברוך הוא, לראות איך שיש כל כך הרבה אנשים שמחליסים את הקדוש ברוך הוא פה בארץ, לא בחוץ לארץ, בארמון של המלך מרגיזים אותו, עושים כל מיני מצעדים, הולכים ומפגינים נגדו, לא רוצים שבת, לא רוצים כשרות, לא רוצים פסח, לא רוצים זה. טוב, בסדר, אתם לא רוצים, אל תעשו. למה אתם רוצים להכריח אותנו? אתם מדברים כל היום דמוקרטיה, דמוקרטיה, דמוקרטיה. איפה הדמוקרטיה? איפה? שיצרו בשבת, שיעשו ככה, שישחקו כדורגל בשבת, שיפתחו בתי עסק בשבת. אנשים רוצים לשבות. אנשים לא רוצים חמץ בבתי חולים. אנשים רוצים להיות נאמנים לתורה, מי יותר, מי פחות. אנשים רוצים תפילין. אדם מניח תפילין, זורקים לו ביצים לתוך הדוכן, צועקים על מי שמניח תפילין. מה קרה? אם היה איזה... אני הלכתי פעם אחת, רואה פה בסופר, רואה איזה ערבי אחד בחנייה, שם לו איזה קרטון, משתתח עליו, מתפלל, ולא רואה אף אחד ממטר, אז מה קרה? רק פה בארץ, אנשים כל כך נלחמים בתורה. צריך שיהיה אכפת לנו מזה, שנצטער על זה. גם אם אנחנו לא יכולים לעשות משהו, שנתפלל לקדוש ברוך הוא, נגיד לו, אבא שבשמיים, אתה רואה, אנחנו אכפת לנו, כואב לנו, לא יכולים לעשות משהו, כי אולי יכניס אותנו לבית סוהר, אולי ייתנו לנו איזה עונש, אבל אכפת לנו, אנחנו רוצים שתהיה פה תורה, שתהיה פה קדושה, שתהיה פה טהרה. בעזרת השם בקרוב נזכה לכל הנחמות ולכל ההבטחות, כמו שאמר רבי עקיבא, כיוון שנתקיימה נבואתו של אוריהו, בעזרת השם תתקיים גם נבואתו של זכריהו, יהיה רצון שנזכה לכל הטוב הזה במהרה בימינו אמן כן יהי רצון.